ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10 ללשכה לפניות הציבור של בנק לאומי. התקשרתי בשעות שנקובות בשעה 14:45 לטלפון המודגש, דיברתי עם גברת מדהימה שהקשיבה לי באמת בסבלנות רבה ואמרה שללא קשר למכתב שאני אשלח לה בפקס, היא כבר תפנה למחלקה המשפטית בקשר לבקשה שלי שיטפלו ויתנו הנחיות לסניף. כיצד אני יכול לפעול בחשבונותיי? יישר כוח.